וידבר אדוני אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, נפש כי תחטא וישגגה מכל מצוות אדוני אשר לא תעשנה, ועשה מאחת מהנה. אם הכהן המשיח יחטא לאשמת העם ויקריב על חטאתו אשר חטא פר בן בקר תמים לאדוני לחטאת והביא את הפר אל פתח אוהל מועד לפני אדוני ושמח את ידו על ראש הפר ושחט את הפר לפני אדוני ולקח הכהן המשיח מדם הפר, והביא אותו אל אוהל מועד, וטבע על הכהן את אצבעו בדם, והיזה מן הדם שבע פעמים לפני אדוני את פני פרוכת הקודש.

את כל דם הפר, ישפוך אל יסוד מזבח העולה, אשר פתח אוהל מועד, ואת כל חלב פר החטאת ירים ממנו, את החלב המכסה על הקרב, ואת כל החלב אשר על הקרב. ואת שתי הכליות, ואת החלב אשר עליהן, אשר על הכסלים, ואת היותרת על הכבד, על הכליות, ישירנה, כאשר יורם משור זבח השלמים, והקטירם הכהן על מזבח העולה, ואת אור הפר, ואת כל בשרו, על ראשו ועל קיראב, וקרבו ופרשו. והוציא את כל הפער אל מחוץ למחנה, אל מקום טהור אל שפך הדשן, ושרף אותו על עצים באש, על שפך הדשן ישרף. ואם כל עדת ישראל ישגו, ונעלם דבר מעיני הקהל, ועשו אחת מכל מצוות אדוני, אשר לא תעשינה והשמו, ונודעה החטאת אשר חטאו עליה, והקריבו הקהל פר בן בקר לחטאת, והביאו אותו לפני אוהל מועד.

והיזה שבע פעמים לפני אדוני את פני הפרוכת, ומן הדם ייתן על קרנות המזבח, אשר לפני אדוני אשר באוהל מועד. ואת כל הדם ישפוך אל יסוד מזבח העולה, אשר פתח אוהל מועד, ואת כל חלבו ירים ממנו, והקטיר המזבחה, ועשה לפר, כאשר עשה לפר החטאת, כן יעשה לו, וכיפר עליהם הכהן, ונסלח להם, והוציא את הפר. אל מחוץ למחנה ושרף אותו, כאשר שרף את הפר הראשון, חטאת הקהל הוא אשר נשיא חטאה, ועשה אחת מכל מצוות אדוני אלוהיו, אשר לא תעשנה בשגגה ואשם. או הודה אליו חטאתו, אשר חטא בה, והביא את קורבנו שעיר עיזים, זכר תמים, ושמח ידו על ראש השעיר, ושחט אותו במקום אשר השחט את העולה לפני אדוני, חטאת הוא. ולקח הכהן מדם החטאת באצבעו, ונתן על קרנות מזבח העולה, ואת דמו ישפוך אל יסוד מזבח העולה, ואת כל חלבו יקטיר המזבחה ככלב זרח השלמים, וכיפר עליו הכהן מחטאתו ונסלח לו.